תודה על הלימודים האלה. יש לי את הילד המאתגר בבית, שזרק לי יום אחד משפט, אמא, את לא מבינה אותי. מאז זה משהו שנמצא אצלנו באופן קבוע בבית השפה. ובאמת זה כלים שוואו, הצימו לי את הבית, שינו לי את הילדים, הילדים שמדברים את השפה הזאת אפילו בבית ספר. הילד שלי המאתגר נותן פתרונות ושואל ילדים, מה אתה יכול לעזור לך עכשיו? להירגע, כאילו, המורה רושמת, תקשיבי, אני לא יודעת מה עשית, אבל עשית את זה טוב. בעלי לא התערב, בעלי אמר לי, לכי תלמדי מה את רוצה, אני לא מתערב לך, והוא משתמש בשפה בבית. זה משהו שלא היה לפני כן, למרות שהוא לא היה שותף לכל הלימודים, אבל הוא ראה איך אני מדברת בבית, ואיך פתאום הכל נרגע, ואיך הילדים מתנהלים, אז הוא כאילו נהיה שותף. מה הדבר הכי גדול שלקחת מההכשרה? להבין את הילדים, באמת לראות, דרך נקודת המבט שלהם, משהו שבעבר לא יכלתי לראות או לא רציתי לראות. הדבר הזה, זה הציל לי את הבית, במיוחד עם הילד המאתגר. והיום, אחרי ההדרכה, קיבלתי ממנו חיבוקים ונשיקות ואמא תודה, והרבה פעמים כאילו אני אומרת, וואי, אם לא הייתי עושה את זה, הוא היה הולך לי לאיבוד. היום את כבר מדריכת הורים. את בעצם למדת את ההכשרה של מדריכות הורים. מה הטיפ שלך הכי חזק למי שמתלבטת אם ללמוד את התחום הזה או לא? קודם כל לא להתלבט, לרוץ ללמוד את ההדרכה הזאת. כאילו אני הלכתי בשביל הבית שלי, ואני יכולה להגיד לכל אחת שחוששת, אין סיבה לחשוש, ללכת ללמוד עוד כלים, עוד להעצים את הילדים. לי זה הציל מאוד את הבית. אני יכולה להגיד לך שעשיתי את הסטאז' נפלתי כאילו באמת על אימא שחששה, כל כתיבה איתה אני רואה איך היא מיישמת ואיך היא משתפרת, והתגובות שהיא הייתה מקבלת מבעלה שהוא לא היה שותף לתהליך, הוא אומר לה, וואו, את שונה, את אחרת, את פחות כעוסה, ההדרכה הזאת עשתה לך טוב. כשאני איתה ביומן העצמה, כל פעם ראיתי, היא עושה עוד צעד, והיא מתקדמת עוד צעד, וכאילו לראות את התהליך, אני נהניתי. למי את חושבת שההכשרה הזאת מתאימה? כל מי שבאמת נמצאת בסיטואציה שהיא באמת לא מבינה את הילדים שלה, או באמת שרוצה להביא את השלווה ואת הרוגע לבית שלה, שתעשה את זה. זה כאילו קסם, זה עוצר את הכל, אין יותר צעקות בבית, אין מריבות בבית. אני כבר שנה אחרי הלימודים, אחרי השיעור הראשון, באתי, שמתי את זה אצלי בבית, כאילו הילדים שלי הרימו גבה, והיום אני יכולה להגיד לך, אני רואה את האושר שיש להם בפנים, ואני ממש שמחה שלא נתתי לפחדים שלי, ולהגיד, אוקיי, נו, שההדרכה הזאת באה לי באמת בזמן. קודם כל בשביל עצמי, לפני שאני יוצאת לעזור ככה לעוד משפחות אחרות, לבית שלי, זה עשה פלאים. וואו. ועל זה אני באמת רוצה להגיד לך, בר, תודה, את עושה עבודה מדהימה, את עושה פלאים. השיטה באמת מנצחת, השיטה באמת עובדת. ובאמת לכל מי שחוששת, אל תחששו להיכנס לזה. מאז שלמדתי אצלך, עשית לי טוב בבית, כאילו, באמת.